יוסף זלשלך. ערב טוב, אנחנו רוצים היום להמשיך את העיסוק שלנו בפרשיות השבוע בנושא של השיעבוד והגאולה במצרים, כאשר הדגש שלנו במפגשים הקרובים הולך להיות על נושא של שירות הצבאי, מחנה אליו, הבנה של המהלך הזה, המהות של השירות. נקודה מרכזית, לכאורה, שמאפיינת שירות בצה"ל, העובדה שקודם כל מדובר במצווה. יותר נכון, מכמה מצוות, כיבוש הארץ, עזרת ישראל מי עצר, ואהבת לרעך כמוך, קידוש השם, יש לא מעט מצוות. המחנה המשותף, כל המצוות, זה העובדה שאלו מצוות ציבוריות, לא מצוות פרטיות. ובתור שכאלה, כל יהודי שמתגייס לצבא, נותן כך וכך מהחיים שלו למדינה, הוא בעצם במובן מסוים יוצא, זה נכון ולא נכון, אנחנו נראה את זה בהמשך בעזרת השם, במובן מסוים הוא יוצא מהדלת אדמות הפרטיות שלו, והוא הופך להיות כל כולו איבר של הכלל. בטייטל, בהגדרה, הוא לא אזרח, הוא חייל. כל חייל שעשה צבא, גמר את הסדיר, נכנס למערך המילואים, בסדר? אז הוא אזרח שעושה מילואים. אבל חייל בסדיר הוא לא אזרח שעושה מילואים, הוא חייל, בהגדרה. הוא, בכל רמ"ח איבריו ושס"ה גידיו, הוא זרוע של האומה. והדבר הזה, דבר נפלא מאוד, זכות מאוד מאוד גדולה. סוגריים אני אגיד, כל מה שאנחנו אומרים, אבל כל מה שאנחנו אומרים על חייל בצבא, נכון, לא פחות אם לא יותר, על בחור בישיבה. אנחנו, בבית המדרש, ככה היינו צריכים להרגיש. שליחים של האומה, איברים של האומה, מעתיקי השמועה מדור לדור, מחזיקים את לב ליבו הפועם של עם ישראל, בלימוד התורה. יותר קל לנו באיזשהו מקום לייחס את זה לצבא, כי צבא, כביכול, זה יותר בולט, יותר בולט את הנקודה הזאת, אבל באמת, כל דבר שאנחנו אומרים פה, לא פחות אם לא יותר מזה, לימוד התורה. נשאלו כל חייל שנמצא בסדיר בקרבי, בטח שהוא בטירונות, בטח אם הוא בסיירת, אם הוא מצליח 7 דקות ביום ללמוד, זה נצח. אשלי אומר לי, אבא, אתה לא מבין מה זה 7 דקות ביום. אמרתי לו, על מה הייתי לומד תורה, כמו הניצול זמן שלך. כיוון שהשירות הצבאי הוא מצווה ציבורית, נדמה לי שאחת הדרכים הטובות לברר את היסודות של להיות זרוע של הכלל, זרוע של הציבור, היא לחזור לכור ההיתוך שלנו, איפה שנולדנו, איפה שנוצרנו, להיות מה שאנחנו, עם ישראל. דרך פרשיות השבוע שעבוד במצרים, דרך היסודות וצורת הבנייה המיוחדת והמסלול המיוחד של הבנייה שריבונו של עולם הוליך אותנו, יש כמה וכמה יסודות מאוד מאוד חשובים שמתבררים בהקשר של הסוגיה שלנו. פתחנו בזה שבוע שעבר, נמשיך השבוע, נזכיר בקצרה מה ראינו שבוע שעבר. ויקום מלך חדש, רב ושמואל, אחד אמר חדש ממש, אחד אמר שנתחדשו גזירותיו. קדוש ברוך הוא, בשביל המהלך של השיעבוד במצרים, הוא בעצם עושה ריסט לכל השלטון המצרי. ויקום מלך חדש, אשר לא ידע את יוסף, כן, כל הטובה הגדולה, המינוף הכלכלי, העוצמתי הגדול שיוסף הצדיק
לקח את מצרים קדימה, כל זה נשכח, הקדוש ברוך הוא מביא מלך חדש, או מתיחת פנים בחידוש גזרות, שהוא ליצור את המהלך המחודש של, של יצירת האומה הישראלית במצרים. הווה אומר, קדוש ברוך הוא, בורא העולם, משתמש במרכז הכובד העולמי התרבותי, לצורך העניין, המעצמה, המעצמה, אז ולמשך תקופה מאוד ארוכה מצרים, שביל הוא משתמש בה כמעבדה, ליצור מתוכה את האומה הישראלית. שיצור את ליבו ואת נשמתו של העולם. צריך לדעת שככה אומות העולם תופסים אותן. אין כמעט מדינה, יש מדינות, ויותר מזה, יש מדינות בארצות הברית ובעוד מקומות בעולם, כל יום מהדורה, מהדורת חדשות, בין 20 דקות לחצי שעה, מה קורה במדינת ישראל. מה זה מעניין אותם? מה אכפת להם מה קורה? אכפת להם, זה מעניין. פעם היחידה, בתולדות האום, שהייתה אחדות בין המעצמות העל, היו גם הרבה מתנגדים, היה בכ"ט בנובמבר 1947 לטעותם, כן? יש נקרא כ"ט בנובמבר, הכריזו על החלטת החלוקה, שהיא בעצם הייתה התשתית אחרי זה להקמת המדינה היהודית. כן? מה שקורה איתנו זה נוגע לכל העולם. מה שקורה פה, המאבק שלנו, בעבר דיברנו על זה. שימו לב, המלחמות פעם היו בין עמים, בין אומות. היום, במאה ה-21 לטעותם, זה לא מלחמות בין אומות, זה מלחמות מול ארגוני טרור. בעיקר, קוראים לאוסמה בן לאדן לארגון שלו, אל-קאידה וחמאס וחיזבאללה. מה תגידו לי, איראן? איראן מפעילה ארגוני טרור. בעצם המלחמה היום היא לא לאומית, מול הרוע, מול הרוע העולמי, מלחמה ברוע. כן? ולא, the good guys, one is a bad guy, כן, זה לא, the good guy, the bad guy, זה רע וטוב במובן הטוטלי שלהם. זה המלחמה היום. כנופיות טרור, קיני טרור, ארגוני טרור, זה המלחמה. כמעט ואין מלחמות בין אומות. כמעט, אולי קצת סכסוכים על גבולות, מתיחות כלכלית, תחרות כלכלית, אבל מלחמה בהגדרה? מול הרוע. מי עומד במרכז המלחמה, במרכז המאבק? כמובן, מדינת ישראל. מלחמת, הטוב נלחם ברע. ויקום מלך חדש, הכל מופנה להקים את האומה הישראלית. עוד שלב על גבי זה, פרעה חושב שהוא משמיד את האומה הישראלית, ובזה עצמו שהוא חושב שהוא משמיד, הוא בונה אותה. מצרים אומרים, תן הרבה, בת קול אומרת, תן הרבה. ואותה נקודה שהם נלחמים בנו, זאת נקודת התמיכה שלנו. אבל התחכמה לא, להם היא בעיה. קודם כל, דיברנו על זה גם, זה כבר בהמשך הפרק, שהמלחמה היא מול פרעה,
השעבוד הוא מול פרו. פרו הוא המשעבד. כל השוטרים, כל הנוגסים המצרים הם שליחים של פרו. ועל כל יהודי ויהודי, שיש יותר מצרי או נוגס מצרי שנוגס בו, הוא שליח של פרו. כלומר, כולם שעבדים למלך. צומח בו כוח מלכותי, כוח אחדותי, לאומי. כלומר, הנושא הזה לא מוישה ויאנקל חיים וחצקל, לא. הנושא הזה האומה הישראלית. זה גם כן מחדד מה שאמרנו, חיזבאללה מדרום לבנון לא מעניין אותו איך קוראים לך, היותו הנציג של האויב הציוני. וכך אתה צריך לתפוס את עצמך, לא כאויב הציוני, כן? אתה ציוני. אתה יהודי, אתה ישראלי. יהודי ישראלי. אבל נתחכמה, לא נתחכמה להם, היא בעיה, אבל נתחכמה למושיעם של ישראל. תראו איתי בעמודה השמאלית, כאן למטה, בעמוד סמכתת. ואין דעת רבותינו, זיכרונם לברכה, כי פירוש לא למושיעם, רק הם מפרשים לא לעם, כמשמעו, רק שרצונו לומר, לעם שהם מיוחדים ונעשים כאיש אחד, וזה במה שהוא יתברך אלוהים, ובזה הם נבדלים מכל האומות ונעשים עם אחד, ולחדות שלהם שמאחד אותם מתחכם. וזהו למושיעם. מה זאת אומרת, מה כמובת חז"ל, יש שאלה בפסוק, למה פרו אומר אבא נתחכמה לא, להם היא בעיה. אמרו חז"ל, פרו, שהיה, הוא היה מנהיג בצדק ולא בחסד, הייתה לו ראייה של מלך, ראייה מלכותית, הוא מזהה בתופעה של עם ישראל, קודם כל הוא מכנה את עם ישראל כעם, הראשון שמכנה אותו כעם, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, הוא מזהה גם שצומחת פה תופעה לאומית אחרת, נבדלת, הוא לא יודע להסביר אותה, אבל הוא מרגיש מאוים ממנה, הוא גם מבין שיש פה יסוד של אחדות, יש פה דבק לאומי אחר, שהולך וצומח פה, הוא רואה את זה, הוא רואה עוצמות אחרות, הוא רואה אידיאולוגיה אחרת, הוא מבין שהאומה הזאת קרוצה מחומר אחר. הוא מנסה להפעיל עליה את השיטות שהוא אמון עליהן, כן, דיברנו על זה, זה שיטות שקרובות מאוד לשיטות של העינוי של הקגב המודרני, ממש לסחוט ממך את כל מוטיבציית החיים, לא להשתמש בעם ישראל באמת כמנוף כלכלי, להפעיל את המכונה המצרית הכלכלית, לא. המטרה היא פתאום ורמסס, שמתרוסס. ממש לתת עבודת גברים לאנשים, נראה את זה בהמשך, להוציא לאנשים תמיד, להוציא להם כל מוטיבציית חיים. למה? הוא מנסה להפעיל ששידות דיכוי ושעבוד שהוא רגיל בהם, והוא רואה שזה לא הולך, פה יש משהו אחר. לכן הוא עושה את זה באהבה נתחכמה. לא למושיעם של ישראל, יש פה אומה, אומרים חז"ל, ודאי שהכוונה לעם ולא לקדוש ברוך הוא. מה זה למושיעם? הכוונה, כיוון שהסוד של האחדות הלאומית של עם ישראל, הדבק הלאומי בעם ישראל זה משהו אחר, זה מוטיב נשמתי רעיוני עליון מאוד, שם אחד ושמו אחד. אומה שהמגמה שלה זה המגמה של הקדוש ברוך הוא בבריאה. אומה שהמגמה שלה זה המגמה המוסרית של המציאות, היא המצפן של העולם. אומה שהדבק שלה זה אחדות, אחדות אמיתית. אומה שהמוטו החברתי שלה זה, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה גלה גדול בתורה. כן, דיברנו, זה אחת המצוות שמקיימים בצבא. ובחינת פרעו, זה דבר שקר, תכבד העבודה על האנשים, ואל יישוב את דברי שקר. זה מסוכן, תפיסה הפרעונית, זה השתעבדות טוטלית לחומר.
למאוויים האישיים, לרצונות האישיים, זה בדיוק ההפך. בדיוק הצורה, שיא הצורה, שהיא בדיוק ההפך משיא החום. אבא נתחכמה לדבק הלאומי הזה, נסה לפורר אותה. לדכא אותה. ונעשה את זה בדחקור. ודווקא ההתנגדות היא מגבירה את הכוח של מושיעם של ישראל. כתוב בזוהר הקדוש שסתרי תורה מקרבים את הגאולה. למה? הרי יש כמה פסקאות חשובות באורות, בסוף אורות התחייה, מפסקה סמך ג' עד עין ב', כל הסרט הפסקאות האחרונות של אורות התחייה, אז אתה מדבר על הנושא הזה. של סתרי תורה מקרבים את הגאולה, משווים את עם ישראל לארצו וכולי, למה? בגלל שהם חושפים, סתרי תורה, חושפים את נקודת האחדות שבישראל. ולכן כשאנחנו חוזרים לארץ, מתקבצים מארבע כנפות תבל, כל אחד מגיע עם התרבות שלו, ממזרח וממערב, מצפון ומים, למנהגים שלו, למנטליות שלו, ומתערבבים אחד עם השני, ואז מתחיל תהליך של התאחדות, שהוא תהליך מאוד מורכב, בגלל ההבדלי המנטליות, ותפיסות העולם, וצורת ההסתכלות, והדגשים, והתרבות. זה מאוד קשה. אז מה אנחנו מתפלים? המצב, המדרגה שהגענו אליה, אחרי כ-70 שנות קיומה של מדינת ישראל, בקנה מידה לאומי, לאומי, זה משהו מטאורי. פוק חזי בהיסטוריה העולמית, כמה זמן לקח לאומות, שבטים שהתגבשו לאומה, להתגבש לאומות, לא עשרות, מאות שנים. ושם מדובר, הסתכלו על עמי אירופה, על ארצות הברית, שם מדובר בעמים שהפערים התרבותיים והמנטליים שלהם היו הרבה יותר קטנים מאשר שלנו. גם הקומה הלאומית שהם היו צריכים להצמיח היא הרבה יותר קטנה משלנו. ולהם לקח מאות שנים, אז מה אנחנו מתפלים שלוקח לנו מה? זמן. המצב שלנו הוא כל כך טוב מבחינת נקודת ההתחלה, לומר, ברור שלאן שאנחנו צריכים להגיע, יש לנו עוד כברת דרך לא קצרה, אבל היא יכולה לעשות בשנייה אחת. הלבבות יכולים להיפתח בשנייה אחת, איך אנחנו יודעים את זה? כי גם האומה הישראלית נאמר לה היא, ותהי בשנייה אחת, בלי השפעה חיצונית. אז נכון שהאורים שגאולה קימה קימה, בניגוד לגאולה ראשונה, גאולה האחרונה היא קימה קימה, אבל היא קימה קימה מצד נקודת מבט שלנו. אנחנו גם צריכים להאמין שבכל יום, אחכה לו שיבוא, הוא יכול לבוא בשנייה, כמו גאולת מצרים. או אנחנו מתפללים, כי מי צדך בארץ מצרים, הרינו נפלאות. וזה לא סותר שזה יהיה בדרך הטבע. המהר"ל אומר במגילת אסתר, הכל קורה מה? מהר, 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 הכל, מהר, קח, תלבוש, תלבוש, מהר, הכל. תוך זמן, אמנם בתוך שבלונות אירועים טבעיים, אבל הכל קורה מה? מהר, זה יכול לקרות מהר, מי אמר זה לא מהר? כל יום מחכה לו שיבוא. אם כן, נחזור אלינו, אבל התחכמה לו למושיעם של ישראל. תהליך ההתאחדות שלנו, להיות השם אחד ושמו אחד, שמע ישראל, עם אחד, תהליך מורכב. תמיד מדברים על זה שאחד המקומות ששם האחדות יותר באה לידי ביטוי, היא בצבא, כי שם המשימה היא משותפת. היעד מאוד ברור. הפלטפורמה הצבאית די מחייבת אחדות ונאמנות, שבטח שאתה עובד בצוותים או בכיתות ומחלקות כשאתה יוצא לקרב, הנאמנות והמסירות של כל אחד לחברה ולמטרה, היא מחויבת המציאות. אי אפשר להצליח בקרב בלי זה.
והחוכמה הזאת, מהי החוכמה של אבא יצחק מעלו? כי הוא התברך, המהווה את כל הנמצאים, ואיתו הכל, כן? הוא נותן הצורה והחומר. עמוד עין, עמודה ימנית, שורה שלישית מנמעלה. כי הוא התברך, המהווה את כל הנמצאים, ואיתו הכל, נותן הצורה והחומר. כאשר יצאו היצורים, מן הראוי אשר יש להם לנהוג על הסדר, אשר סידר אותם הקדוש ברוך הוא, מעביר את הצורה אשר ברא הקדוש ברוך הוא, ידוע לכל מסכים, כי הצורה דבר מקוים, ובמים אין קיום, באשר הם נגרים מארצה. ומפני מיעוט צורתם, לא נאמר במים בריאה ויצירה בפרשת בראשית, זה ראיה על מיעוט היצירה בהם, כן נכון שלא נאמר בו בריאה ויצירה. המהר"ל פה מסביר, אנחנו דילגנו, לא קראנו, בתחילת הפסקה, אז חז"ל מביאים את המדרש, כן, אבל נזרקמה לא נדונם באש, נה באש יש המשפט, בחרב, בחרבות כל בשר, אלא מה נדונם במים, שכבר נשבע שלא יביא מבול העולם, דכתיב כי מי נוח זאתי, עכשיו נשבעתי מעבור מי נוח, והם אינם יודעים שעל כל העולם אינו מביא מבול, כן, אבל הלומה אחת מביא, הוא אינו מביא, אבל הם באים ונופלים לתוך המים, שנאמר ומצאים נשים לקראתו, ראינו דאמר רבי אלעזר, מה נכתיב כי בדבר שרזדו, בגדרה שבשלו בה נתבשלו עד כאן. מה העניין של נדונם במים? אומר המהר"ל. בוא נקרא הלאה, נגיד כל הדברים ביחד. בראשית רבה, בפרשת יקבו המים, אמר רבי לוי, קבעו לי המים מה שאני עתיד לעשות בהם, משל למלך, שבנה פלטים, ארמון, הושיב בהם דיורים אילמים, בתוך הארמון הושיב דיורים אילמים. מה עשו? היו משכימים ושואלים בשלום המלך ברמיזה. כן, אותם דיירים שלא ידעו לדבר, איך הם שאלו בשלום המלך? ברמיזה ובאצבע. אמר המלך, אילו היו פיקחים, ואחת כמה וכמה. שיב המלך בין דיורים פיקחים. מה עשו הפיקחים? עמדו והחזיקו בפלטין, אמרו שלנו היא, אין פלטין זה של המלך. הם ארדו. זאת אומרת, פיקחותם הייתה להם למה? לרועץ. אמר המלך, תחזור הפלטין לכמות שהייתה. אם ככה, אם העמוד, כן, עמוד עין, עמדה ימנית, בפסקה השנייה. אם הפיקחות שלה היא רק אמרה להם לרועץ, אז מה נעשה? נחזיר את הגלגל האחורנית? כך, מתחילתו, זה היה המשל, נמשל. תחילתו של עולם היה שבחו של הקדוש ברוך הוא עולה מן המים, וכתיב, מקולות מים רבים אדירים משברי ים. ומה היו אומרים המים? אדיר במרום השם. מה הקדוש ברוך הוא, מה אלו שאין להם חוכמה, לא אמירה, ולא דיבור, כך היו מקלסים אותי, כשנברא האדם אחת כמה וכמה. עמד דור המבול ומרד, דור אנוש ומרד, דור הפלגה ומרד, בו. מה הקדוש ברוך הוא, יפנו אלו, ויעמדו ויבואו אלו, דכתיב, ויהי הגשם על הארץ 40 יום, 40 לילה. עד כאן. אומר המהר"ל, בערו בזה מה שאמרנו למעלה, כי מתחילת בריאתו של עולם, קודם שיצר הוא ברא עיקר הצורה שהוא האדם, היו המים אשר הם פשוטים, והם בהם צורה, והם היו מציאות העולם. אין ספק, כי בהם, כלומר במים, יש גם כן מה שהם מורים אל אמיתת מציאותו יתברך, אף לפי מיעוט צורתם, מכל מקום יש במציאות מה? באותו מציאות יש בו שבח למציא, אמר הקדוש ברוך הוא, דיברו את האדם, יש לו מעלת הצורה, והוא האדם יהיה מציאות יותר מורה על השבח הבורא האמיתי, ויהיה לו יתברך כילוס השלם מן האדם אשר יש לו צורה. כאשר ברא האדם, מחמת רוב הצורה שלו האדם, מה קרה? היה נוטה לצד אחר לגמרי, כן? לומר, כי אין העולם של המלך. וזהו מחמת הצורה השלמה, היה רוצה שהוא יהיה עיקר המציאות בעולם. כן, האדם מרד במלכו של עולם, נכון? אבל כאשר יש בעולם חלש המציאות, כלומר המים, הנה אין ספק שיש כאן מציאות אמיתי, הוא יתברך, אבל האדם לפי מעלת צורתו, היה רוצה שהוא יהיה עיקר המציאות. כך היה שם ברך אומר, יפנו אלו ויחזרו המים, כלומר, כי דבר זה בא לאדם מחמת הצורה, יחזרו אלו שאין להם צורה שלמה, כי לא חפה את הקדוש ברוך הוא בצורה הזאת, שכך תמיד היה קדוש ברוך הוא מאבד הרשעים, כמו דור אנוש, דור המבול, סיסה או פרו במים, מי שהמים הם העברת צורת המציאות, כאשר יש חד בעולם, קדוש ברוך הוא מעביר את הצורה, הוא מעביר אותו במה שהוא עברה אל הפייה, כמו המים. נגיע, עברת המציאות, צורה,
מציאות הצורה לדעמה, הנה כך כאשר הקים הקדוש ברוך הוא ברית עם נוח, לא הקים רק שלא להעביר המבול, מה אמרו לי שלא להעביר המבול לכל אוויר של גופרית, אלא שכל יאללה עברת העולם, עברת הצורה לדעמה, אם כאשר נדבר למעלה. ולפרח הסכימו שלא יהיו נדונים, ישראל רק במים, כי כל מידות הקדוש ברוך הוא מידה כנגדה. כבר עשה קיום לעולם עם נוח, שיהיה עולם קיים, ולא יהיה לו עברה על ידי המים, שהם מעבירים הכל. אבל לא היה קיום הזה רק על כללות, על הכללות, שלא יעבור המים ויעבור כלל העולם, שהוא צורת כלל העולם, כלל המציאות. אבל דבר פרטי, איזה כלל? לא אמר רק דבר כזה. מים, מצד אחד, אין להם צורה. הם תמיד מתאימים את עצמם למה? לצורה שקיימת. עכשיו, לכאורה, מצד קיום המציאות בעולם שלנו, הצורה זה החשיבות, היא נותנת את החשיבות לדבר. דווקא המים שאין בהם צורה, לכאורה, זה פחיתת המציאות בצד העולם הזה, נכון? כי, כמו שאמרנו, בעולם הזה, החשיבות של כל בריאה היא על ידי מה? הצורה שלה. אבל דווקא הצורה הזאת של כל דבר שהיא החשיבות שלו, זה גם יכול להיות חיסרון. מדוע? כי אם הצורה מתמקדת בעצמה, כן, ומנתקת את עצמה ממה? מהמכלול, אז היא מאבדת את הכיוון. היא מאבדת את המטרה. דווקא המים, במה שאין בהם צורה, יש בהם משהו כללי. שימו לב שסביבת החיים בטבע היא סביבה מימית. אדם זקוק יותר למים מאשר למזון, נכון? בתוך הגוף שלנו, סביבת החיים של האדם היא מימית. בשביל להניע תהליכים בטבע, חייב שירד גשם, ירווה את הארץ והיא תצמיח. המים הם אלה שמה עושים? מניעים, זה תהליכים. המים בעצם יש בהם את היסוד הכללי של כלל החיים במציאות. אז מצד אחד צורה פרטית, אין בהם. אבל יש בהם את היסוד הכללי שאין בהם צורה מיוחדת. ובזה מבטאים, משבחים את יוצרם, מקולות מים רבים, אדירים משברי העם, מה הם אומרים? אדיר במרום השם. והארץ הייתה רוח אלוקים מרחפת על פני המים, במצב הטבעי זה המים. ראשית, תרום הבריאה, מצב הכללי, המים, חסים את הארץ. ואז הקדוש ברוך הוא יוצר את הרוקה אצל המים בשביל האדם. במה נבדלת צורת האדם, לכן המים שהם יסוד כללי, אם המטרה של הצמחת צורה, זה הופעת ריבוי גדול וגוונים של צורות, שכל המטרה של הצורות, שהם ישבחו את יוצרם, אנחנו יודעים בלכות ברכות, איזה ברכה קודמת בחשיבותה, ככל שהברכה יותר באה, מבוררת ומפורטת, נכון? למה? כי ככל שאתה מצליח לחבר את הפרטות של הצורות ולהופיע את הגודל שבקוטן, לחבר גם את הנקודות המתפרטות, למה? למגמה הכללית, כן? זה השבח להשם. אך מה קורה? הציפייה הייתה שתהיה צורה שהיא צורה לכל הצורות. אתם יודעים שבאדם יש את כל הכוחות של הבריאה? ושואל הרב קוק, בשביל מה צריך שיהיה באדם את כל הכוחות של הבריאה? באופן מיניאטורי, לא עדיף שיהיה כוח אחד ויהיה עד הסוף. אז מסביר הרב קוק בזרעונים, שהתכלית של תמצית של כל הכוחות באדם, זה לא המציאות הפיזית שלהם, שאז באמת היה עניין, אולי שיהיה באדם כוח אחד, והכוח הזה יהיה בו מה? ועד הסוף. אלא התכלית של התמצית של כל הכוחות באדם, זה בשביל ליצור את ההרמוניה, את הכללות, מה שנקרא אלוקה בתחתונים. כלומר, יש כאן צורה מאוד משוכללת, ודווקא על ידי השכלול שלה, יכולה לברר איך כל צורה וצורה פרטית במציאות, כן? להסיר מעליה ההתעלות של הטבע, ולשייך אותה למי? לריבונו של עולם. כל דבר שאדם מברך עליו, נכון? הוא קורא עליו שם שמיים. כל אשר יקרא לו האדם, כן? ויקרא אדם שמות. נכון, אדם הראשון, קרא לו שמות ושמו. כלומר, האדם מברר את המהות של כל בריאה ובריאה, מנקודת מבט אלוקית. מה קורה כשהאדם לא בפוקוס? אז בגלל שהיא הצורה כל כך גדולה, הוא התבלבל. לי אורי,
ואני עשיתיני. אומר הקדוש ברוך הוא עם הצורה שאמורה להידמות ליוצרה ולהלל ולשבח אותו בשבח כללי של כל הצורות כולם, עם הצורה הזאת, הגולם קם על יוצרו, אז אני אביא את היסוד הכללי, שהוא המים, שאין בו בהגדרה של הצורה מיוחדת, נכון? ואני על ידו יחזיר את המציאות למה? למצב הכללי שלה. עוד מי נוח זאת מעבור לי. הכוונה, המצב של המבול זה כביכול מחזיר את המציאות למצב בראשיתי. ממחה את כל היקום, מחזיר את המציאות למים. מה שאמרנו, יסוד הכללי. כי כשיש צורות פרטיות שהן מתכחשות, מאבדות את הכיוון, מה עושה ריבונו של עולם? דווקא מוכר אותם במים, מחזיר אותם לאן? כן, למצב הכללי, לכן זה לא היש ולא גופרית, זה לא הנושא, שזה היסוד הכללי של המים. משה רבינו הוא המשוי מן המים. עונקים מן המים, משיתיהו, הוא ההפך מהמים, הוא שיא הצורה שמדמה ליוצרה, איש האלוקים, מחיצהו למטה איש, מחיצהו למטה האלוקים. ואנחנו תלמידי, משה רבינו. איפה בוקשים את הדבר הזה בצבא? אמרנו פה, אם יקדברתי ככה, אם יקדברתי לפני השיעור, אתה הולך לצבא, אתה מביא את היכולות שלך לידי ביטוי, מימוש עצמי, כן, אני אצליח, אני רוצה מסתיים גדודי, אני אוביל בראש, אני ואני ואני, זה הצורה שלך, יש לך כישרונות, יש לך יכולות גופניות, נפשיות, מצוין, אבל מה הנושא? מה הנושא? האם אתה צורה לבד, או שאתה צורה שהיא מתדמה ליוצרה? אתה צריך להיות מתלמידי משה רבינו עליו השלום. ולקחת את כל מה שריבונו של עולם ברך אותך, ולצרף את זה לכלל. דיברנו על זה, אתה איבר של הכלל. ובתור שכזה, אתה נותן את החלק שלך, הגישרונות שלך, אתה נותורם לכלל. אתה שם כתף, כן? להזיז עוד מילימטר את העגלה הנפלאה הזאת שקוראים לה, כנסת ישראל. וזה כל הכיוון שלך. ואז אתה הופך להיות צורה שמדמה ליוצרה. אתה קורא בשם השם. אתה מדבק במידותיו, אתה בעל חסד, אתה מוותר, אתה לא מתפשר על העקרונות שלך, לא בגלל האגואיזמוס שלך, עקרונות הרוחניים שלך, אתה לא מתפשר עליהם, כי זה הצורה שלך, לא למענך, למענו. אתה אומר כולם אחריי, הגיוס במסגרת של ההסדר, יש לו יתרון גדול, איש תראו יעזורו, הוא לכם ויאמר חזק, וכשבאים נכון ובראש נכון, יש לנו כבר ניסיון עם גיוסים, שהיו בכיתות, במחלקות שלנו, היו כמה חבר'ה רציניים, והם הרימו את כולם קדימה. אז גם האלה שהיה להם יותר את הקטע להיות בראש מנצנת, להיות בראש הקטן, לא היה להם נעים לדבר. הם, איך אומרים? עלו על הגל, נסחפו עם הזרם במובן החיובי, כן? והצטרפו ביחד לאווירה הכללית של התרומה, של האידיאליסטיות. להיות צורה שמדמה ליוצרה, צורה שמצדיקה לקריאה של שם שמיים עליה. וזה כבר הופעה של רוקה הארץ על המים. זאת אומרת, על התשתית הכללית של המים, כן? יש ארץ, יש את היסוד של ההופעת הצורה שמדמה ליוצרה. ממשיך את המגמה של המים, אבל בדיוק בנקודה של הצד השני של המטבע, של שיא הצורה, שהיא לא כופרת ביוצרה, אלא מדמה אליה. תראו איזה עומק היה פה בשיעבוד, איזה עומק מחשבתי פרעה משקיעה בשיעבוד על מי? על עם ישראל. ומה שאת אומרת זה בדיוק איפה, בשיא הצורה. לכן משה רבינו משוי מן המים, ובזה נסיים, משה רבינו בהיפוך אותיות השם. נכון? מי למעלה, מי למטה, למעלה. קורא בשם השם. כל טוב.
יש מהיר, יש דברים.